יואו חברים, אז עכשיו אני הגעתי. יואו, אז... טוב, אני הגעתי, אני כאילו רואה פה כמעט את כל החברים. טוב, אז... אגב, הכיתה לא שם, הכיתה פה. אז נמשיך מתי שאני אראה את כולם, ואני אראה לכם את כולם. יאללה, אז ביוש. טוב, אני אקבל את הטלפון שלי, אבל... טוב, אז חברים, עכשיו אני כאילו הולכת לפגוש את כל החברים. זה הלכת לאיפות? כן. ועכשיו אני הולכת לפגוש את כל החברים, אז בוא נתחיל. טוב, בינתיים אני לא רואה פה אף אחד. מוזר ממש. תסתכלו ותדע. טוב, אז עכשיו אני הולכת לפגוש את אחותי. תגידי שלום. רוצה נדע? יאללה, בוא נלך. טוב, אז אני עכשיו רואה את רומי והגם פה רוקדות. אז בוא נראה גם אותם. בנות, אפשר לעשות איתכם? אתם עשיתם? טוב, אנחנו נמשיך. טוב, יש לי עוד הרבה ילדים לפגוש. הנה, ליה ושביט. מה קורה, בנות? את עושה טיקטוק או יוטיוב? מה? לא, גיל. למה אמרתי גיל תחת? טוב, אני רואה עכשיו את כל... יופי. טוב, אני לא מצלמת אותך יותר, צילמתי אותך כבר 1000 פעמים. לא. טוב, אני עכשיו ראיתי את כל השחקנים של הכדורגל שאוהבים לשחק כדורגל ורצים גם. אז... טוב, איפה יונתן? גבר, רצית לאכול? בוא, הגיע הפיצה, בוא. יש לי פה את הגן גם. איפה יונתן? טוב, חברים, אני הולכת לפגוש את יונתן, אני אראה לכם אותו. בואו. טוב, חברים, אני פגשתי עכשיו את יונתן ו... עידן, די כבר לדחף לי לכל דבר. וואו. טוב, אני ראיתי עכשיו את כל הילדים, אני מראה לכם עכשיו, הם פה בדשא. זה כל הילדים. אנדרי. אנחנו סיימנו את הסרטון, אז ביי.